אנחנו uh, נדבר על uh, מצוות ספירת העומר ונדון האם המצווה בזמן הזה היא מצווה מדרבנן או מצווה מדאורייתא. נתחיל מהיסודות. התורה אומרת בפרשת אמור וספרתם לכם ממחרת השבת מיום אביכם את תומר התנופה שבע, שבע שבתות תמימות תהיינה עד ממחרת השבת השביעית יספרו חמישים יום והקרבתם מנחה חדשה להשם. ספרתם לכם ממחרת השבת, ממחרת השבת הכוונה ממחרת יום טוב ולא ממחרת השבת שלאחר מכן. מיום אביכם את תומר התנופה. מה זה מיום אביכם את תומר התנופה? מאותו יום שהיו מביאים את קורבן העומר. קורבן העומר כידוע היו מביאים ב... למחרת יום טוב, וזה הקורבן של התבואה החדשה שהיה מתיר את איסור חדש, את כל התבואה החדשה שהייתה אסורה עד אז, את כל התבואה שהייתה עד אז, מזמן הקרבת הקורבן הייתה מותרת כל התבואה החדשה. אז מאותו זמן, מיום אבייכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה, עד ממחרת השבת תספרו חמישים יום, והקרבתם מנחה חדשה להשם. בסוף החמישים יום מקריבים גם כן את קורבן שתי הלחם. בעצם אנחנו רואים שאנחנו סופרים מיום אבייכם, מזמן הקורבן, ספירת העומר קרויה כאילו בשם, על שם הקורבן, קורבן העומר שהיו מביאים למחרת היום טוב. וצריך להבין באמת מה בדיוק הקשר בין ספירת העומר לקורבן העומר. איפה, האם זה סתם תלייה? רואים שהתורה לכאורה תולה את זה אחד בשני. האם זה סתם תלייה או שיש פה משהו יותר מזה? ננסה להבין. בגמרא כבר רואים מחלוקת האם בעצם המצווה הזאת היא מצווה דרבנן או מצווה דאורייתא. הגמרא במנחות דף ס"ו אומרת אומר אביי מצווה למימני יוימה ומצווה למימני רבו רבשי מנו יוימה ומנו המימר מנו יוימה ולא מנו שבועה. עומר זכר למקדש הוא. אז רבו נו דבי רבשי ספרו ימים וספרו שבועות. ספרו ימים ושבועות כמו שאנחנו סופרים. היום כך וכך ימים שהם שבוע, שהם שבועיים. והם למדו שלספור גם ימים וגם שבועות, כמו שהיה בזמן המקדש. בזמן המקדש שספרו ימים ושבועות, ככה גם אנחנו סופרים, כמו שספרו בזמן המקדש, סופרים גם היום ימים ושבועות. זאת אומרת, מסבירים הראשונים שהם למדו בעצם שהמצווה בזמן הזה, כשאין לנו קורבן העומר, המצווה היא גם כן מדאורייתא, כמו שהיה בזמן, בזמן המקדש, ככה גם בזמן הזה. ולכן, כמו שהיה אז, שספרו ימים ושבועות, סופרים גם היום ימים ושבועות. מאידך המימר, מאני יוימה ולא מאנו שבועה. עומר, זכר למקדש הוא. אמר המימר, מה שאנחנו סופרים היום, זה רק זכר למקדש, זה לא מצווה דאורייתא, זה מצווה רק מדרבנן, זכר למקדש. אם עושים רק זכר למקדש, אז לא צריך לספור גם ימים וגם שבועות, אלא סופרים רק, רק ימים, כי זה... כבר זכר, זה כבר נותן לנו את הזכר. אומר רש"י, עני מרמני יוימה ולא שבועה, אמר אי מיניון דה אשתו, לאו חובהו, דעלייקה אומר, אלא זכר למקדש בעלמא הוא, הילקח ביוימה סגי. אז אנחנו רואים כבר כאן מחלוקת בגמרא, האם המצווה היא, בזמן הזה, כשאין לנו קורבן העומר, האם המצווה היא מדאורייתא? וככה רואים שהבא יהיה רבונון, דבי רבשי ככה למדו שהמצווה היא מדאורייתא ולכן הם אמרו לספור ימים ושבועות כמו שספרו בזמן המקדש מאידך המימר אומר לא המצווה היא רק זכר למקדש המצווה היא מדרבנן וכיוון שהמצווה היא מדרבנן אז הוא אומר לספור רק ימים ולא, ולא לספור שבועות הראשונים גם כן כבר נחלקו בנושא הזה הרמב״ם למד שהמצווה היא מצווה מדאורייתא. מצווה ביום, בזמן הזה, זה ספירת העומר היא מדאורייתא. אומר הרמב״ם, בהלכות מדין ומוספים פרק ז', מצוות עשה לספור שבע שבתות תמימות מיום הבאת העומר. מצווה זו על כל איש מישראל ובכל מקום ובכל זמן. אומר הרמב״ם, בכל מקום ובכל זמן, בכל מקום ובכל זמן הפשט הוא. גם אנחנו היום בזמן הזה, בכל מקום, בכל זמן, המצווה היא לספור שבע שבתות תמימות מיום הבאת העומר. רואים שהוא למד שהמצווה של ספירת העומר היא מצווה דאורייתא, ולא מצווה מדרבנן. מאידך התוספות, ער"ן, עוד הרבה ראשונים לומדים, שהיום כיוון שאין קורבן העומר, אין, לא מביאים קורבן העומר, אז המצווה היא היא רק מצווה מדרבנן ולא מצווה מדאורייתא. בעצם, לכאורה, מפשוטו של הפסוק, פשוטו של מקרא רואים שהתורה כן תולה את זה אחד בשני. התורה אומרת וספרתם לכם ממחרת השבת מיום אבייכם את עומר התנופה. זאת אומרת, כן יש פה איזה תלייה שתולים. את ספירת העומר בקורבן אז אולי לכאורה משמע שכן יש פה שדווקא כשיש מצוות דווקא כשיש הבאת קורבן אז המצווה היא דאורייתא אבל כשאין הבאת קורבן אולי מדי רבנן וצריך להבין לפי הרמב״ם מה פשר התלייה הזאתי אז בפשטות מסבירים כולם שזה תלוי נחלקו האם זה סיבה או סימן האם מה שהתורה תלתה את ה... מצוות ספירת העומר בקורבן, בהבאת הקורבן זה רק סימן, לתת לך סימן, או שזה סיבה, זה הסיבה, ברגע שיש הבאת קורבן, אז יש ספירת העומר, אבל ברגע שאין, אז אין, אין מצווה. אז הראשונים שלמדו שזה מדאורייתא, הראשונים, הר הרמב״ם שלמד שזה מדאורייתא, גם הרביו למד ככה, למד שזה מדאורייתא, למד שזה רק סימן, זה לא סיבה שמרגע שיש, אז גם יש את המצווה, יש גם את המצווה ספירת העומר. אלא זה רק סימן, נתן לנו סימן. אבל גם כשאין קורבן, גם כן המצווה היא מדאורייתא. מאידך, הראשונים שלמדו שזה, כשהיום המצווה היא מדרבנן, בזמן הזה, הם למדו שזה, שזה רק סימן, זה לא סיבה. סליחה, שזה סיבה. זה לא סימן, זה סיבה להגיד שמתי אנחנו מביאים את קורבן העומר, דווקא בגלל כש... מתי אנחנו סופרים ספירת העומר, דווקא מתי שמביאים את קורבן העומר. אבל מתי שאין קורבן העומר, אז מה שאנחנו סופרים היום זה רק זכר למקדש. נפקמינה ידועה בין הטעמים האלה, האם, האם, האם המצווה היא מדאוריית או מדרבנן, זה כידוע ב... נוסחה לשם ייחוד, בנוסחה לשם ייחוד יש שאומרים כמו שכתוב מצוות עשה, הרי הנני מוכן וזומן לקיים מצוות עשה, אז האם לומר מצוות עשה או לא לומר מצוות עשה? אם המצווה היא רק מדרבנן, אז אין מקום לומר מצוות עשה, מצוות עשה, אבל אם, אם, אם המצווה אם היא מדאורייתא, אז אפשר לומר בלשם לשם ייחוד, הנני מוכן וזומן לקיים מצוות עשה כמו שכתוב בתורה.